בסרטון הזה את תלמדי את כל מה שאת צריכה לדעת בשביל להפוך את הרמה שלך בציור לרמה שתמיד חלמת עליה. אוקיי, אז בעצם איך אני מתחילה לעשות ציור? כל ציור, אבל אנחנו נדבר על ציור וצבעי מים כי זה מה שאני בעיקר עושה. איך אני מתחילה ציור? אז לפני שאני בכלל מציירת אותו, הדבר הכי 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 חשוב, אני לא יכולה להדגיש כמה זה חשוב, זה תכנון לפני הציור. למה זה כזה חשוב התכנון הזה? קודם כל, בשביל באמת להגיע לתוצאה טובה וברמה גבוהה, את חייבת לתכנן, לראות מה הולך להיכנס בציור הזה, מה הולך להיות פה בכלל, אוקיי? עכשיו סתם זה גם מונע המון המון תסכול של את כאילו רואה משהו ואת מנסה לצייר את זה וזה לא יוצא בציור ואת לא מבינה למה. זה הרבה בגלל שפשוט חסר לך תכנון נכון לציור. וגם זה ממש חוסך לנו הרבה זמן בגלל שאת מתחילה את הציור שלך ואת מסתבכת פה ואת לא מבינה איך לעשות את זה ואת לא... קיצור, זה כזה מלא מלא זמן ואת מוחקת ועושה שוב. ואם יש לך תכנון נכון, את פשוט חוסכת המון המון זמן ואמרנו גם תסכול. אוקיי, אז זה דבר ראשון. עכשיו, בעצם איך אנחנו עושים את כל התכנון הזה? זה על ידי סקיצות. עכשיו, הדבר הכי הכי חכם בעיניי זה שיהיה לך סקטשבוק. כמה שיותר תשתמשי בסקטשבוק, את הרבה הרבה יותר תעשי סקיצות בקלות, ואת כל הזמן גם תציירי את הסביבה שלך, וזה בעצם יכניס לך סוג של בנק תמונות בראש, ואת כל הזמן, את תהיי במקום אחר, אבל את תרצי לצייר את הסטודיו שלך, ואת תצליחי, את תרצי לצייר את עצמך במטבח, ואת בכלל בלונדון עכשיו, את יכולה, כי יש לך כבר בנק תמונות, כי את ציירת את המטבח שלך כבר 10 פעמים, אוקיי? ולמה זה כזה כיף שיש סקטשבוק? בגלל שאני כל כך הרבה כבר השתמשתי בו, אני כבר יודעת איזה קומפוזיציות אני יותר אוהבת בסקטשבוק שלי, מה יותר עובד לי, מה פחות, והכל נמצא פה, זה לא נאבד לי, אז אני תמיד יכולה לחזור ולראות את זה. וגם סתם אני מתה על זה שאת פשוט יכולה לפתוח את הסקטשבוק ולהגיד, אבל איזה סיפוק מטורף זה, לראות כמה ציורים ציירתי ולראות גם את ההתקדמות מתחילת הסקטשבוק לסוף שלו, של כמה... איזה רמה התקדמת בקיצור, זה מטורף בעיניי. טוב, עכשיו, בעצם אנחנו עושים סקיצה בשביל להצליח לצייר ציור, נכון? עכשיו, אני מאמינה שלכל סקיצה בעצם יש סקיצה. זה נשמע זוי כזה, אבל זה... אתם לא מבינות איך זה עוזר, אז מה אני מתכוונת? אני אראה לכם פה בסקטשבוק שלי. הציור הזה, אוקיי, הוא סקיצה בעצם. עכשיו, בשביל ציור שאני רוצה לצייר על דף של צבעי מים, בצורה ככה יותר ברמה, אבל את הסקיצה הזו, בשביל לתכנן אותה, אני גם הייתי צריכה לסקיצה. אז פה עשיתי לי כל מיני סקיצות והבנתי מה אני רוצה לצייר, ואז ציירתי בעצם את הסקיצה הגמורה, אוקיי? עכשיו, הסקיצות הקטנות האלה שעושים לפני הסקיצות, זה כאילו נראה שזה מעריך את הדרך, אבל זה מה זה לא, זה גורם בעצם לציור שלנו לראות הרבה הרבה יותר טוב, ולהעביר את מה שאנחנו רוצים להעביר בציור. אז עכשיו מה שנעשה זה, אני אסביר לך בעצם מהם 4 הדברים שאת צריכה לעשות בסקיצה שלך, בשביל שהציור שלך יצא כמו שאת רוצה. אז הדבר הראשון שאת בעצם צריכה לחשוב עליו זה, מה אני רוצה שייכנס בציור שלי. אני עושה לעצמי את הסקיצות היותר קטנות, האם רק את השולחן נגיד, וחלון וכמה דברים, או שממש יראו את כל השולחן שלי מסביב, או רק אותי ליד המדפים שלי מציירת. אני ממש כאילו תמיד בודקת מה ייכנס. פריים מאוד גדול, הרבה שטח, או רק קצת. אוקיי? זה ממש ממש חשוב, בגלל שזה מה שיעשה את ההבדל בציור שלך בין אם זה נראה טוב, או סתם אקראית ציירת. אני אראה לכם פה נגיד, אוקיי, עשיתי לי כמה תכנונים, מה הולך להיות, ואז בעצם הצלחתי להגיע לתוצאה הרצויה שאני רוצה לעשות. שבאמת אני כאילו הכנסתי את כל המסביב, אבל בצורה מעניינת, ולא סתם משהו משעמם. וזה בגלל שקודם החלטתי מה אני רוצה שייכנס. סתם באמת, באופן כללי, באמת יש לי פה ארון נגיד בבית, כן? זה הפינת עבודה שלי, ופה יש לי ארון. אני לא רציתי להכניס את הארון הזה, כי החלטתי שזה פשוט לא הולך להתאים לי לפריים. אז זה ממש ממש חשוב, השלב הזה של הלטכנון. הדבר השני שאת צריכה, זה כמה שיותר לצייר בצורה לוס ומשוחררת, ולא לנסות לצייר יפה. אני מציירת את הסביבה שלי קודם, מלא דברים כדי לראות איך אני מצליחה לצייר אותם, ותראו כמה משוחרר אני מציירת, לעומת כשאני מציירת ציור שהוא ממש ציור אמיתי, והוא עם כל הדיטלס. הרעיון בסקטשבוק זה, בכלל שהיד שלנו תתאמן, והיא תקבל את השריר הזה של פשוט לצייר מה שבא לי מהראש שלי. אז כמה שיותר לצייר ולא להתעסק בתוצאה. ואז היד שלנו עם הזמן פשוט תשתפר ממש. הדבר השלישי שאת צריכה לשים לב עליו זה מה הפוקוס שלי, מה הכי יבלוט לי בציור, מה אני רוצה שיסתכלו עליו בתמונה שלי.
אוקיי, אני יכולה לעשות כזה דף, ואז אין פוקוס, כאילו מה קורה פה, ואני יכולה להחליט שאני בעצם רוצה שיסתכלו על משהו, נגיד בציור שהראיתי לכם פה, אז יש פוקוס מאוד כאילו על המרכז של הציור הזה, שלי כאילו יושבת ומציירת בסביבת עבודה שלי, אוקיי? ואני רוצה לעשות את זה על ידי הקומפוזיציה. קומפוזיציה זה אומר, זה המיקום של כל דבר בעצם בציור שלי. איפה אני ממקמת אותו? אז יש לנו כל מיני כללים לקומפוזיציה. אני אראה לכם. ונעבור עליהם ככה בצורה מאוד, רק בשביל שתקלטו את הרעיון. אפשר לעשות קומפוזיציה עם קונטרסט של הצבע. אפשר לראות פה שעשיתי צבעים מאוד עדינים כאלה, לא מלאים, לא רבועים, ואז פתאום יש את הדמות הזו ואני מיד מסתכלת עליה. אפשר לבודד את האובייקט, שזה נגיד מיד אני מסתכלת פה על העץ כי הוא מבודד. אפשר לעשות את זה על ידי התכנסות, שזה על ידי שכל הקווים של הציור מתכנסים למקום אחד, ואז זה מה שמעניין אותי. ואפשר לעשות את זה על ידי שונה. יש לי פה שורת אנשים שכולם נראים בערך אותו דבר, פתאום יש מישהו אחד עם מלא שיער, אז זה תופס לנו את העין. אוקיי? אז זה מה שמאוד מאוד חשוב, לחשוב על איך אני הולכת למקם את הציור שלי, איפה אני שמה בשביל למשוך את התשומת לב של המסתכלים. ועוד דבר, שאני עושה את זה מאוד עם צבעים, כל ציור שאני בעצם מציירת, אני שואלת את עצמי, מה את רוצה לשדר בציור הזה? ואז לפי מה שאני רוצה לשדר, אני אשתמש בצבעים שיתאימו לזה. האם אני רוצה, נגיד, פה רציתי לעשות תחושה מאוד מאוד קוזי, שלי כזה יושבת על הספה עם הכוס קפה שלי וקוראת, אז השתמשתי בצבעים מאוד מאוד קוזי של סתיו כזה, כי זה בדיוק התקופה שאני אוהבת בשנה, וזה בדיוק מסמל את הציור הזה. אפשר לעשות את זה, ממש לשחק עם הצבעים. יש לנו את גלגל הצבעים, ואיתו ממש אפשר לעבוד. האם אני משתמשת בצבעים יותר חמים, ואז זה יסמל לי את ציור יותר שמח, ציור יותר מתלהב עם התרגשות וכזה, או צבעים יותר קרים, שזה יותר אולי בדידות, אולי אני עצובה קצת. אז אם נסכם רגע את כל מה שעשינו פה, קודם כל למדנו למה כדאי להשתמש בסקטשבוק, וגם איך לגרום לסקיצ'ה שלך לעשות את המטרה שלה כאילו ולהיות סקיצ'ה טובה לציור. עברנו על 4 נקודות שצריך לשים לב עליהן בסקיצ'ה שלנו. וזהו, אני עכשיו באמת מזמינה אותך לקנות סקטשבוק אם אין לך, אם יש לך פשוט להתחיל למלות אותו. להסתכל סביבך ופשוט להתחיל לצייר את הסביבה שלך. מזכירה לך להירשם לערוץ שלי, זה ממש יעזור לי, וגם אם תוכלי ללחוץ על הפעמון שתקבלי התראות לכל הסרטונים שאני מעלה כל שבוע. אז נתראה בסרטון הבא. בא לך לקחת את זה יותר לעומק וללמוד באמת איך לתכנן את הציור שלך? מזמינה אותך לשיעור חינמי, שיהיה ביום רביעי ב-8/12, לינק בתיאור של הסרטון.